שלום חברים, מה העניינים? שנייה, אני עוד לא רגיל. אתם רואים מה זה אחרי שהמכונית שלי לא הייתה אצלי כל כך הרבה זמן? כבר שכחתי. אני רוצה לדבר איתכם. כמו שאתם רואים, חזרתי בחזרה לאוטו האהוב שלי. מי שלא יודע, אני נמנעתי ממנו כל הזמן שהוא בתערוכת אוטו מוטו. ועכשיו השיחה שלי אליכם זה האם אתם היום בחופש, או האם אתם היום נלחמים? אם אתם רוצים להצליח, אם אתם חפשים כל הזמן מתי אתם תהיו בחופש, אני לא יודע להגיד לכם מתי ההצלחה שלכם תבוא. אני לא יודע מה איתכם, אני מחפש שהיום, היום זה יום חמישי, וזה ערב חג, ואני לא יודע מה איתכם, אני מחפש מה אני יכול לעשות היום, להיות הרבה יותר מצליחן, לעשות הרבה יותר דברים, לעשות את מה שיקדם אותי, את מה שיביא אותי ליעדים שלי, לשאיפות שלי, לדברים שיגרמו לי להצליח. ועם זאת, אני רואה אנשים שמחפשים את החופש ואומרים, איזה כיף, חצי יום. אז תקשיבו, אני לא יודע מה איתכם, אני מחפש כל יום מה אני יכול לעשות יותר שיקדם אותי לעבר המטרות שלי, לעבר היעדים שלי. ואני יכול להגיד לכם שבסופו של דבר, זה מה שעושה לי כיף אחרי זה לקום בבוקר, ואני לא מחפש את החופש. זה לא שאני לא לוקח חופש. אתמול דרך אגב היה יום רגיל, לקחתי, סיימתי באחת. אני רוצה להגיד לכם בסופו של דבר, ואני מזמין אתכם איתי לדיון, איך אני, עד הפגישה הבאה שלי יש לי נסיעה לא קצרה, ובסופו של דבר, אני רוצה להגיד לכם, שאם אתם רוצים להצליח, ואתם יודעים שאנחנו עושים את השידורים האלה כדי שתצליחו, ואנחנו רוצים מאוד מאוד שבעלי עסקים יצליחו ולא יתלוננו שהם עובדים קשה, דרך לעשות את זה, זה תכלס, לעשות דברים שאחרים לא מוכנים לעשות. מה זה לעשות דברים שאחרים לא מוכנים לעשות? אם לצורך העניין, המתחרים שלכם לא עובדים ביום חמישי או בערב חג או ביום שישי, ואתם תעבדו, סביר להניח שתצליחו יותר מהם. אם המתחרים שלכם לא מוכנים לתת שירות מסוים בחינם או במתנה, אולי גם אתם צריכים לעשות את זה. דרך אגב, אני חושב שזה השידור החי הראשון שאני עושה מהאוטו הזה. אני אשמח לשמוע פידבק מכם, אם שומעים בסדר או לא, ואם זה לא רועש מדי, אז אני אשמח שתגיבו, לפחות מי שבשידור. ואני רוצה לשמוע מה מטריד אתכם ביחס להצלחה. מה לדעתכם גורם לאנשים מסוימים להצליח, ואם זה באמת עניין של מזל? כי אני לא חושב שזה עניין של מזל. אני יכול להגיד לכם בשורה התחתונה, זה הכל עניין של מה אתה עושה בקלפים שחילקו לך. לכולנו יש הזדמנות שווה. אני באמת חושב ככה. אני יכול להגיד לכם שאני, מי שלא יודע, אני בגיל 16 וחצי עזבתי בית ספר, ואיך אומרים, לא חילקו לי קלפים שנתנו לי עסק עובד, או שנתנו לי אפשרות להצליח, ונתנו לי משהו יותר מאחרים. קמתי ונפלתי, קמתי ונפלתי, לא היה לי כסף, לא הצלחתי, היה מצבים שלקחתי הלוואות. אפילו אני אספר לכם פה משהו, בפעם הראשונה, את כספי החתונה שלי, אני ביקשתי מההורים שלי, כי הייתי צריך להחזיר חובות. במקום שיהיה לי כסף לחתונה, שמעתם טוב, ביקשתי את הכסף מההורים שלי, כי הייתי צריך להחזיר חובות. אני יכול להגיד לכם שהייתי במצב שלא היה לי כסף לחיות, אבל בסופו של דבר נלחמתי. ואני יכול להגיד לכם שאני רואה הרבה אנשים שפשוט מבטרים ולא נלחמים, ואני יכול להגיד לכם שאולי המוסר הסקל הזה הגיע משני מקומות של מתי להילחם ואיך לא לוותר. אחד, זה באמת מהתקופה בזה שהייתי במקומות הכי נמוכים, במקומות שלא היה לי כסף לדלק, שהייתי נוסע ללקוח ומבקש כסף לחזור חזרה ואומר לו שכחתי את הארנק בבית או כל מיני תירוצים כאלה ואחרים. או ממקום שבעבר הייתי במה שנקרא בספורט, ובספורט אתה לומד להילחם, אתה לומד לא לוותר, אתה לומד שאתה, גם אם אתה מפסיד, אתה צריך לקום ולהשתפר ולהיות יותר טוב. וגם זה משהו שעזר לי מאוד. בכלל, אני יכול להגיד לכם ששמתי לב שספורטאים, ספורטאים לא כאלה של תחביב, ספורטאים שהם ספורטאים תחרותיים, הפוטנציאל הצלחה שלהם הוא גדול יותר. אז אם יש לכם ילדים, לכו שלחו אותם לאיזשהו ספורט תחרותי, כי זה מלמד את הבן אדם. זה מלמד את הבן אדם להצליח, זה מלמד את הבן אדם להפסיד, זה מלמד את הבן אדם לעבוד בלוחות זמנים, זה מלמד את הבן אדם להיות במסגרת, ואני בכלל חושב שספורט זה דבר מאוד מאוד חשוב לעצב את האישיות של הבן אדם. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבא שלי הוא מדריך ג'ודו, ולהתאמן אצלו זה היה אחד הדברים הקשים ביותר, כי בתור בן שלו הוא החמיר איתי הרבה יותר מאחרים, כי כאילו שאני לא התפנק עליו, ובסופו של דבר אני בטוח שזה מה שיגש אותי, זה שאני למדתי גם איך להפסיד.
אז אם אתם באמת רוצים להצליח יותר מאחרים, תהיו מוכנים לעשות מה שאחרים לא מוכנים. אני ממשיך לפגישה שלי. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי בפייסבוק ואני מבטיח לענות. שיהיה יום נהדר, פסח כשר, תהנו היום בערב, תחגגו, כאילו...